مفتاح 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 دلت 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 منعول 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 يديت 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 كير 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 كيروت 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 تكرا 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 غاغ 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 رتسبا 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 خلون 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 شولخان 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 كيسه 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 سابا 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 صالون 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 خدر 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 ארון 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 מגירה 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 מטבח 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 טריס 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 גינה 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 דשא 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 חצר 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 גדר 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 דייר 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 משפחה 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 שירותים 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 מקלחת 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 אמבטיה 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 כיור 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 ברז ברז ברז
מדיח, מדיח, מדיח. תנור, תנור, תנור. מקרר, מקרר, מקרר. מזגן, מזגן, מזגן. מיקרוגל, מיקרוגל, מיקרוגל. צלחת, צלחת, צלחת. צלחות, צלחות, צלחות. סכין, סכין, סכין. מזלג, מזלג, מזלג. מזלגות, מזלגות, מזלגות. כף, כף, כף. כפות, כפות, כפות. כפית, כפית, כפית. כפיות, כפיות, כפיות. כוס, כוס, כוס. כוסות, כוסות, כוסות. קערה, קערה, קערה. קערות, קערות, קערות. פינת אוכל, פינת אוכל, פינת אוכל. מרפסת, מרפסת, מרפסת. מכונת כביסה, מכונת כביסה, מכונת כביסה. מייבש, מייבש, מייבש. אוכל, אוכל, אוכל. מיטה, מיטה, מיטה. רהיט, רהיט, רהיט. שטיח, שטיח, שטיח. שולחן כתיבה, שולחן כתיבה, שולחן כתיבה. מנורה, מנורה, מנורה. בית, בית, בית. דירה, דירה, דירה.
Binyan. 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 Migdal. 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 Shchuna. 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 Rehov. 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 Simta. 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 Mishol. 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 Chanaya. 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 Kad. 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 Atzitz. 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 Ka'arit. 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 Ka'ariot. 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 Shchenim. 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 Shchenot. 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 Etz. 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 Shida. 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 Kursa. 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 Shrafraf. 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 Sifria. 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 Madaf. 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 Madafim. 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 Pach ashpa. Pach ashpa. Pach ashpa. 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 Masach. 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 Masakim. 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 Mechashev. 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 Misdaron. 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 Mevoa. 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 Mar'a. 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 Sal kvisa. Sal kvisa. Sal kvisa. Nivreshet. Nivreshet. Nivreshet.
קופסה, קופסה, קופסה. סכום, סכום, סכום. בגד, בגד, בגד. בגדים, בגדים, בגדים. נעל, נעל, נעל. נעליים, נעליים, נעליים. גרביים, גרביים, גרביים. מכנסיים, מכנסיים, מכנסיים. חולצה, חולצה, חולצה. חולצות, חולצות, חולצות. אהבה, אהבה, אהבה. מזלג, מזלג, מזלג. סכין, סכין, סכין. כף, כף, כף. כפית, כפית, כפית. כוס, כוס, כוס. ספל, ספל, ספל. צלחת, צלחת, צלחת. אוכל, אוכל, אוכל. שולחן, שולחן, שולחן. מפה, מפה, מפה. מפה, מפה, מפה. ידית, ידית, ידית. דלת, דלת, דלת. קיר, קיר, קיר. ארון, ארון, ארון. מנורה, מנורה, מנורה. עיפרון, עיפרון, עיפרון.
העת. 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 קלמר. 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 מחברת. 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 דף. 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 לכתוב. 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 ספר. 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 תספורת. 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 שיער. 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 זקן. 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 שפם. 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 אף. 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 פה. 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 גב. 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 ציפורן. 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 עין. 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 עיניים. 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 אוזן. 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 לחי. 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 שן. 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 שיניים. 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 אצבע. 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 אצבעות. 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 יד. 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 ידיים. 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 רגל. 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 רגליים. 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 כף רגל. כף רגל. כף רגל. כף יד. כף יד. כף יד. זרוע. זרוע. זרוע.
לב, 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 ראש, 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 ללמוד, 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 לשבת, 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 ללכת, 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 לטעום, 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 לשבור, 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 לרוץ, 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 בית, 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 גינה, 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 חלון, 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 מרפסת, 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 גג, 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 תקרה, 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 רצפה, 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 גדר, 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 שכן, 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 שכנים, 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 שכנות, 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 שכונה, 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 רחוב, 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 שלט, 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 מספיק, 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 שלי, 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 שלה, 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 שלו, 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 שלהם, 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 שלהן, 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 שלכן, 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 שלכם, שלכם, שלכם,
מחשב, מחשב, מחשב. מסך, מסך, מסך. מדפסת, מדפסת, מדפסת. מים, מים, מים. חשמל, חשמל, חשמל. מזגן, מזגן, מזגן. חם, חם, חם. קר, קר, קר. קריר, קריר, קריר. קפו, קפו, קפו. רותח, רותח, רותח. אני, אני, אני. אתה, אתה, אתה. אתם, אתם, אתם. אתן, אתן, אתן. היא, היא, היא. הוא, הוא, הוא. הם, הם, הם. הן, הן, הן. שלום, שלום, שלום. עולם, עולם, עולם. אני שמח, אני שמח. אני שמחה, אני שמחה. אתה שמח, אתה שמח. את שמחה, את שמחה. הוא שמח, הוא שמח. היא
שמחה. היא שמחה. אנחנו שמחים. אנחנו שמחים. אנחנו שמחות. אנחנו שמחות. אתם שמחים. אתם שמחים. אתן שמחות. אתן שמחות. הם שמחים. הם שמחים. הן שמחות. הן שמחות. אני חכם. אני חכם. אני חכמה. אני חכמה. אתה חכם. אתה חכם. את חכמה. את חכמה. הוא חכם. הוא חכם. היא חכמה. היא חכמה. אנחנו חכמים. אנחנו חכמים. אנחנו חכמות. אנחנו חכמות. אתם חכמים. אתם חכמים. אתן חכמות. אתן חכמות. הם חכמים. הם חכמים. הן חכמות. הן חכמות. אני מצחיק. אני מצחיק. אני מצחיקה. אני מצחיקה. אתה מצחיק. אתה מצחיק. את מצחיקה. את מצחיקה. הוא מצחיק. הוא מצחיק. היא מצחיקה. היא מצחיקה. אנחנו מצחיקים. אנחנו מצחיקים. אנחנו מצחיקות. אנחנו מצחיקות. אתם מצחיקים. אתם מצחיקים.
אתן מצחיקות. אתן מצחיקות. הם מצחיקים. הם מצחיקים. הן מצחיקות. הן מצחיקות. אני טוב. אני טוב. אני טובה. אני טובה. אתה טוב. אתה טוב. את טובה. את טובה. הוא טוב. הוא טוב. היא טובה. היא טובה. אנחנו טובים. אנחנו טובים. אנחנו טובות. אנחנו טובות. אתם טובים. אתם טובים. אתן טובות. אתן טובות. הם טובים. הם טובים. הן טובות. הן טובות. אני צעיר. אני צעיר. אני צעירה. אני צעירה. אתה צעיר. אתה צעיר. את צעירה. את צעירה. הוא צעיר. הוא צעיר. היא צעירה. היא צעירה. אנחנו צעירים. אנחנו צעירים. אנחנו צעירות. אנחנו צעירות. אתם צעירים. אתם צעירים. אתן צעירות. אתן צעירות. הם צעירים. הם צעירים. הן צעירות. הן צעירות. אני חזק. אני חזק. אני חזקה. אני חזקה. אתה חזק. אתה חזק.
את חזקה. את חזקה. הוא חזק. הוא חזק. היא חזקה. היא חזקה. אנחנו חזקים. אנחנו חזקים. אנחנו חזקות. אנחנו חזקות. אתם חזקים. אתם חזקים. אתן חזקות. אתן חזקות. הם חזקים. הם חזקים. הן חזקות. הן חזקות. אני עדין. אני עדין. אני עדינה. אני עדינה. אתה עדין. אתה עדין. את עדינה. את עדינה. הוא עדין. הוא עדין. היא עדינה. היא עדינה. אנחנו עדינים. אנחנו עדינים. אנחנו עדינות. אנחנו עדינות. אתם עדינים. אתם עדינים. אתן עדינות. אתן עדינות. הם עדינים. הם עדינים. הן עדינות. הן עדינות. אני גבוה. אני גבוה. אני גבוהה. אני גבוהה. אתה גבוה. אתה גבוה. את גבוהה. את גבוהה. הוא גבוה. הוא גבוה. היא גבוהה. היא גבוהה. אנחנו גבוהים. אנחנו גבוהים. אנחנו גבוהות. אנחנו גבוהות. אתם גבוהים. אתם גבוהים.
אתן גבוהות. אתן גבוהות. הם גבוהים. הם גבוהים. הן גבוהות. הן גבוהות. אני שקט. אני שקט. אני שקטה. אני שקטה. אתה שקט. אתה שקט. את שקטה. את שקטה. הוא שקט. הוא שקט. היא שקטה. היא שקטה. אנחנו שקטים. אנחנו שקטים. אנחנו שקטות. אנחנו שקטות. אתם שקטים. אתם שקטים. אתן שקטות. אתן שקטות. הם שקטים. הם שקטים. הן שקטות. הן שקטות. Welcome to another Hebrew Words and Vocabulary lesson. This lesson, you will find a variety of advanced Hebrew words. Some are often used in modern Hebrew, and you may even recognize a few. Most words in this lesson also have more common synonyms. If you are looking to enrich and improve your Hebrew vocabulary, this lesson is perfect for you. The words are sorted alphabetically, starting from Aleph all the way to Tav. I also would like to present you with a challenge. Try and find synonyms to few of the words, at least the commonly spoken synonyms, and share what you find in the comment section below. This challenge, if completed, will surely improve your Hebrew vocabulary even further, and will help you gain confidence using words in Hebrew. Before we start, don't forget to check out more vocabulary videos after this lesson. Hope you enjoyed this Hebrew lesson. Let's start. Even Negev. Even Negev. Adva. Adva. Eden. Eden. Ogdan. Ogdan. Ud. Ud. אחו. אחו. בדיעבד. בדיעבד.
Bursakai. Bursakai. Baush. Baush. Bedimos. Bedimos. Beivar. Beivar. Beit Gnazim. Beit Gnazim. Gov. Gov. Gov Arayot. Gov Arayot. Gal. Gal. Gama. Gama. Ganzach. Ganzach. Gardom. Gardom. Gashmi. Gashmi. Dehainu. Dehainu. Dofi. Dofi. Diokan. Diokan. Dok. Dok. Hediot. Hediot. Hod. Hod. Hadar. Hadar. Hinuma. Hinuma. Halom. Halom. Valad. Valad. Vetu lo. Vetu lo. Zav. Zav. Zeved. Zeved. Zag. Zag. Zog. Zog. Ziz. Ziz. Khan. Khan. Khotem. Khotem. Khotem.
חורשף חורשף חטוטרת חטוטרת חלד חלד חלופה חלופה טובין טובין תוזיג תוזיג טינה טינה טירן טירן טס טס יד יד יובל יובל יערה יערה יצהר יצהר ירח ירח כבודה כבודה כבשן כבשן כותל כותל כסיה כסיה כפן כפן לוי לוי לגין לגין להג להג לוז לוז ליסטים ליסטים מבואה מבואה מבוסם מבוסם מובאה מובאה מופז מופז מכורה מכורה נגיף נגיף
Nur. Nur. Nachtom. Nachtom. Nir. Nir. Nafil. Nafil. Sgula. Sgula. Sgalgal. Sgalgal. Sahar. Sahar. Sugar. Sugar. Safun. Safun. Av. Av. Avot. Avot. Olal. Olal. Air. Air. Amir. Amir. Puzmak. Puzmak. Pur. Pur. Paz. Paz. Pachus. Pachus. Pargol. Pargol. Tivion. Tivion. Tzag. Tzag. Tzanum. Tzanum. Tzafra. Tzafra. Tzaruf. Tzaruf. Kedem. Kedem. Kova. Kova. Komets. Komets. Rovach. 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 Rom. Rom. Shagur. Shagur. Shagur.
Shachak. Shachak. Tvai. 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 Tor. Tor. Building. Binyan. Binyan. Chair. Kise. Kise. Street. Rehov. Rehov. I, ani, ani, you, singular masculine, ata, ata, you, singular feminine, at, at. You, plural masculine. Atem. Atem. You, plural feminine. Aten. Aten. Screen. Masach. Masach. Taste. Tam. Tam. To taste. Litrom. Litrom. To relax. Leheraga. Leheraga. Head. Rosh. Rosh. Noise. Rash. Rash. Beauty. Yofi. Yofi. Door. Delet. Delet. Fun. Kef. Kef. Want, singular masculine, רוצה, רוצה. Want, singular feminine, רוצה, רוצה. Want, plural masculine, רוצים, רוצים. Want, plural feminine, רוצות, רוצות. Hand, יד, יד.
nose, af, af, peace, shalom, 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 table, shulchan, shulchan, air, avir, avir, fragile, shavir, shavir, glass, kos, kos, glass, solid, zchuchit, zchuchit, cabinet, furniture, aron, aron, shirt, chulza, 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 day, yom, yom, night, laila, laila, morning, day, boker, boker, cowboy, boker, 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 good, tov, tov, to you, singular masculine, lecha, lecha, to you, singular feminine, lach, lach, to you, plural masculine, lachem, lachem, to you, plural feminine, lachen, lachen, question, she'ela, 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 answer, noun, tshuva, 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 watermelon, avatiach, avatiach, dog, kelev, kelev, bed, mita, mita, window, chalon, chalon, computer, מחשב, מחשב, hot, חם, חם, cold, קר, קר, warm, חמים, חמים, number, מספר, מספר,
City. עיר. עיר. Thing. דבר. דבר. Things. דברים. דברים. State. מדינה. מדינה. Before. לפני. לפני. Different. שונה. שונה. Idea. רעיון. רעיון. Thought. A noun. מחשבה. מחשבה. Now. עכשיו. עכשיו. Book. ספר. ספר. Bag, the noun. Tick. Tick. Pencil. עיפרון. עיפרון. Pen. Et. Et. Male. זכר. זכר. Female. נקבה. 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 Happy. שמח. שמח. Summer. קיץ. קיץ. Winter. חורף. חורף. Autumn. סתיו. סתיו. Spring, the season. Aviv. Aviv. Hope. Tikva. Tikva. Lion. Arye. Arye. Sky. Shamaim. Shamaim. Cloud. Anan. Anan. Star. Kochav. Kochav. Sun. Shemesh. Shemesh. Moon. Yareach. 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 Paper. Niyar. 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 Notebook. מחברת. מחברת. מחברת.
Hungry, singular masculine, raev. Raev. Hungry, singular feminine, raeva. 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 Hungry, plural masculine, raevim. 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 Hungry, plural feminine, raevot. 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 Key. Mafteach. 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 Handle. The noun. Yadit. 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 Carpet. Shatiach. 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 Slowly. Leat. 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 Tall. Singular masculine. Gavoa. Gavoha. Gavoha. Keyboard. Mikledet. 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 School. Beit Sefer. Beit Sefer. Beit Sefer. Room. Cheder. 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 Towel. Magevet. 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 Tooth. Shen. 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 To sleep. Lishon. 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 Fork. Mazleg. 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 Spoon. Kaf. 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 Teaspoon. Kapit. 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 Knife. Sakin. Sakin. Plate. Tzalachat. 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 As always, thank you and todah for watching.